שלום לכולם ותודה על ההזמנה. אז אני באמת, אני אנסה לדבר יותר על הנושא בגדול ופחות באופן פרסונלי, למרות שזה בהחלט שבוע שמאתגר את היכולת לעסוק בנושא הזה, החדשות בשבוע האחרון, ובכל זאת אני אנסה. ואני רוצה לטעון שהכותרת של הפאנל הזה, שבעצם שואל שאלה, האם הדרג הפוליטי יכול להתערב לדרג המקצועי, זה כותרת שמלמדת על עומק השחיקה הדמוקרטית של ישראל. אבל בניגוד למה שמקובל הרבה פעמים בשיח על השחיקה הדמוקרטית, להציג את זה שהשחיקה הדמוקרטית נובעת מפופוליזם וכדומה, אני חושב שאם אנחנו, ואני חושב שפה יש ציבור שמכיר ויודע את ההיסטוריה של נושאים שנדונים גם היום, מסתכל על זה אחורה ומנסה להסתכל, למרות שזה קשה, לא רק פרסונלית, אלא על הדברים עצמם, אנחנו רואים שיש שחיקה מאוד משמעותית. ולמה אני מתכוון? ניקח לדוגמה, האם דרג פוליטי יכול להתערב לדרג מקצועי? קודם כל, הדרג המקצועי הזה יכול להיות בכל מיני נושאים, כל מיני אנשים, נכון? האם אנחנו חושבים שזה... האם אנחנו חושבים שזה חיובי שפקידי האוצר יגיעו ויעבירו כמה שיותר נושאים, כי לדעתם זה מה שטוב למדינה? אני מקווה וחושבת אנשים רואים את זה כעניין בעייתי. עניין בעייתי, לא בגלל האם או שהכוונות שלהם לא טובות, אלא מכיוון שאנחנו מאמינים, או לפחות אלה שמצדדים בדמוקרטיה, שיש חשיבות לא רק גם כשהם רוצים להוביל דברים טובים, אלא גם כן בהליך עצמו, והתהליך עצמו חשוב. מכמה סיבות שאני אולי אגע בהם בהמשך, אם יהיה זמן. גבר, אני אחדד. האם יכול להיות שאתם בפורום קהלת, יש לכם תפיסה שלטונית, סדורה, יש לכם אידאות, אבל אתם לא מסתכלים מה קורה למטה. זאת אומרת, מי שבפועל מממש את אותן אידאות, זה מירי רגב שראינו את הוואטסאפים המרגשים, זה דודי אמסלם שאת מי אני אמנה אם לא את החברים שלי, זה את החרדים שלא מעניין אותם הרפורמה, לא רפורמה, הם רוצים למצוא פתרון לחוק הגיוס, ואפשר לתת עוד ועוד דוגמאות ש... אני לא אוהב את הביטוי אידיוט שימושי, לכן אני לא אשתמש בביטוי אידיוט שימושי, אבל אם הייתי משתמש, מה היית אומר על הטענה הזו? אז אני חושב שנתת, העלית פה הנושא לדוגמה של חוק הגיוס, או הרבה נושאים אחרים, ויש, אנחנו, פורום קהלת לא עוסק בפוליטיקה, פורום קהלת עוסק ברעיונות. בסדר? זה נכון, יש אנשים שלוקחים את הרעיונות האלה ומנסים לעשות איתם כל מיני דברים ב... בסדר, אני מזכיר לציבור שאני מניח שזוכר, 86 בבגץ רסלר, בכלל הנושא הזה, האם לגייס או לא לגייס, לא שפיט, או בדוקטרינה האמריקאית, זה נושא פוליטי, זה בכלל לא נושא, זה נושא לפוליטיקאים. אחרי זה בבגץ רובינשטיין, זה מגיע לבית המשפט, תשמעו, זה נושא שלא שר יכריע, זה נושא, יש פה הסדר ראשוני, זה צריכה להכריע בכזה נושא. ואנחנו מגיעים למצב שהיום אנחנו בכלל בדיון המשפטי לממשלה והממשלה, האם הממשלה תציג את העמדה שלה בדיון בזה. אז יש פה שחיקה חדה מאוד. עכשיו אתה שואל אותי... או על השאלה, אפשר להכיל את הרציפות? נכון, מריטוקרטית, יש לזה יתרונות מסוימים, ויש לזה חיסרון מאוד מאוד ידוע, ומריטוקרטיה זה שיטה... שהיא לא הומצאה היום, היא ישנה, אפלטון דיבר עליה, יש לה אולי יתרונות, והחיסרון הבולט שלה זה חוסר שוויון. כן, אצל אפלטון יש מעמדות, אין יכולת לעבור ממעמד למעמד, ובשביל לשמר את זה, צריך גם לשמר את המעמדות האלה, ולכן בשביל לשמר את המעמדות האלה, מאוד מאוד חשוב להתעסק כל הזמן במנגנוני המינוי. בשביל לוודא, בגלל שאנחנו מקדשים את המומחיות, צריך שהמומחים כולם יגיעו מכיוון מאוד מאוד מסוים. וכן, יש בזה בעיה גם כן בשביל. אבל רק במשפט אחד, כן לשאלה שלי על הפער בין האידאה לבין המציאות, שבפועל, אם הזכרנו את דודי אמסלם, אז הוא רצה למנות מישהו עם כמה הרשאות, הסתבכויות, כמנכ"ל המשרד לשיתוף פעולה אזורי. אפשר לתת עוד ועוד ועוד דוגמאות, המנכ"ל משרד התחבורה, בן אדם פוליטי, רגע שנייה אחת, מנכ״ל משרד המשפטים, בן אדם שהוא לא עורך דין, הוא היה יועץ פוליטי, עכשיו הוא חי על תקציב של כמה מיליארדים, לא מכיר את הענף, זה לא פשע, אבל אתה שם מישהו שלא מכיר, עכשיו, מה זה הסיוע המשפטי, מה זה הסנגוריה הציבורית, מה זה אלף ואחד דברים, אז זה נחמד שאומר שמה,
שהשר יבחר, אבל תראה את מי בוחרים. אז אני, כשרוצים לרדת לפרטים, אני חושב שהעיקרון של דמוקרטיה בכלל, ובטח בדמוקרטיה חוקתית, זה שהשלטון הוא מוגבל. זה לא אומר שהשלטון יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל בגלל שיש לנו בעיה, כן? יש בעיה במדינה עם כל מיני בעיות, פתרון יהיה לזנוח את הדמוקרטיה. ואנחנו, אני לא יודע עד כמה מודעים לטיעונים שעולים בשיח הציבורי, ללמה להימנע מכל מיני דברים, זה ממש טיעונים, הם טיעונים שתומכים במריטוקרטיה, וזה בסדר, וכמו שאמרתי, זה לא דמוקרטי. אוקיי.